أنا خالد أبو مديجان ميراد، أخ مسبح بيون ساروكا. لمدت بيردن، عسيت اتنصوت بصوت أبريد، ואז חזרت لي كان. بيردن زخونים קצת שונים מכאן. כאן יש לך את המשפחה, את כל החברים. בירדן אתה הולך לאוניברסיטה, לומד וחוזר הביתה, מכין שיעורים. זה החיים שלנו. שם אני אהבתי את האנשים, למה? באוניברסיטה יש פה בכל העולם. אתה מנסה גם דתות אחרות להכיר, אנשים אחרים, פילוסופיה אחרת לאנשים, מחשבות גם. כאילו, זה אוניברסיטה, כמעט בין 50,000 סטודנטים. יושבים, שוחחים, זה כיף גם. אני אוהב את העבודה במיון, עם האתגרים שיש לנו כאח, עם כל האומץ, ההחלטות הקשות, ההחלטות המהירות. הטיפול המהיר לחולים וגם את כל העומס שיש לנו במיון, מנסים להיות כמה שיותר סבלנים, נותנים את הכל הנשמה בשביל החולים. מי שחולה בא לכאן, הוא סובל, כמה שיותר אנחנו עוזרים לו, באים למיון בכיף, לעבוד. נכון, לפעמים יש לחץ במיון, אתה מנסה לתת את המקסימום, כמה שיותר, אפילו שיש הרבה חולים. כיף לעבוד כאן, התרגלנו ללחץ, התרגלנו ל... אם... אני אגיד לך כאילו בפירוש, אין לחץ, אנחנו לא מרגישים שעבדנו. אנחנו חיים בזה, כאילו ערבים עם יהודים וגם כאילו כל אחד עוזר לשני, בכל זאת. אנחנו כאן בשביל כולם, במיון, נותנים את הנשמה, את הכל, את העבודה, כמה שניתן להקל כאבים, זה יהודי, ערבי, פלסטיני. אין ערבי, אין יהודי, כולנו צוות אחד,